שלום לכולם, מה נשמע? איזה כיף שאתם פה איתנו, אנחנו פודקאסט גאווה בניקלודיון ואני סופר מתרגש, אני פה עם עידן פלג המושלם והמדהים. שלום. אני שחר תבוך, ואיזה כיף שאתה פה. תודה רבה. אני, מה זה התרגשתי ממך? תודה. וזה מרגיש לי קצת לדבר עם עצמי. באיזשהו מקום, כי אני מרגיש ש... מתי יצאת מהארון? לפני חצי שנה בערך. חצי שנה? בן כמה אתה היום? 13.5, בערך בגיל 13. יו, גם אני יצאתי בגיל 13. אז עידן, תספר לי קצת על עצמך, מאיפה אתה אמרת, אבל כאילו, מה אתם לעשות? אני אוהב לשיר, לרקוד. חלום שלי זה להיות זמר ושחקן. וואו. איזה כבוד. קודם כל, זה כיף לי ממש לשמוע. ומה נגיד, מה אתה אוהב לשמוע? פופ. פופ? כן. יש. נגיד, אני זוכר שהייתי בגיל שלך, ממש אהבתי את רוני סופרסטאר, ובגלל שהייתי בארון, הייתי קונה דיסקים, שהם היו כאילו לא דיסקים שלה, אלא דיסקים של חברה שהיה בה גם שירים שלה, רק בשביל לשמוע שירים של רוני סופרסטאר, כי הייתי רוצה לשמוע שירים שלה. אז אני מבין אותך, ואין על מוזיקת פופ. ומתי יצאת מהארון? לפני חצי שנה? כן. מול מי פעם ראשונה? הראשונה ששמעה זה, זה אמא שלי. אחר כך... אמא שלך מהממת, היא גם פה. נכון. היא מושלמת. איך היא הגיבה? היא קיבלה את זה. אח שלה ודוד שלה גם אומרים, אז היא כבר רגילה. וואי, אז איך זה עליך לגדול בעצם עם משפחה שהיא גם משפחה גאה בצורה כזו או אחרת? זה היה שונה מסתם לא כמו זה רגיל, אבל... זה בטח כאילו... ידעת מה זה הומואים לפני שיצאת מהארון? לא ידעתי מה זה הגדרה של הומואים. היה לי את הדוגמה הזאת, כאילו מול עיניים שלי, כל החיים שלי, אבל את ההגדרה, לא, בהתחלה לא ידעתי. וסיפרת להם, אחרי שסיפרת לאמא שלך? אחרי שסיפרתי לאמא שלי, דוד שלי ידע, ואז אבא שלי והחברים הקרובים שלי. איך זה לספר לאבא שלך? לא, אין את הניסיון הזה, אבל ישבתי איתו וסיפרתי לו, גם הוא קיבל את זה. כן. ואז סיפרתי חברים הקרובים שלי, שאני יודע ש... איך קוראים לחברים שלך? יש את אורן, יש את יואב, יש את דני, יש הרבה. הרבה. כן. הרבה זה טוב. והם קיבלו את זה כולם, והוא כזה... סיפרתי קודם כל לחברים שאני יודע שהם... שהם חברים נאמנים, שגם אם אני... שלא משנה מה אני אהיה, הם בכל מקרה משלחו את חברים שלי. יו. קודם כל הם סיפרתי. זה מהמם. שתדע לך ש... תודה. כשאני סיפרתי פעם ראשונה, זה היה בהפסקה הגדולה, בכיתה ח' זין, כיתה זין. והיה לי בת זוג, ניקול. ניקול, היי. וסיפרתי לה את זה. כשאתה אמרתי לה, הצלחת להגיד את המילה גיי? מעניין אותי לדעת. איך סיפרת? מה אמרת? אני לא זוכר בדיוק, כאילו, נראה לי שאמרתי כזה... אמא, אני הומו, נראה לי משהו כזה. וואו, זה אמיץ להגיד את המילה. אני לא היה לי תומץ להגיד, אני אמרתי... בהתחלה גם אני לא הצלחתי, אבל בסוף כאילו... כל הכבוד, באמת, זה ממש לא מלמה אליו. ולשתף ולדבר זה נורא נורא חשוב. אני אגיד לך מה אני אמרתי, אני אמרתי לה, אני מרגיש שאני אוהב בנים כמו שאני אמור לאהוב בנות. שמשפט שבדיעבד הוא כאילו, אני מבין מה אני אומר. אבל עכשיו, היום, אני חושב שזה כל כך משפט לא נכון להגיד, אתה מבין? כי מה זאת אומרת, אני אמור לאהוב בנים או שאני אמור לאהוב בנות? זאת אומרת, אנחנו צריכים לאהוב מי שאנחנו רוצים לאהוב, וזה לא, נכון. זה לא שאלה בכלל. נכון. לפעמים אני מנסה להשוות, אומרים לי, איך אתה, איך כאילו זה לא, איך זה להיות הומו? איך זה להיות עם עיניים חומות? אתה נולד ככה. זה ממש, זה, זה כן. זה זה. ואתה כאילו בלהקה? כן. איך קוראים ללהקה? נאורי בתיים. וואו. יו, אתה היית תחרות שלי, אני הייתי ברמת גן, בצעירי רמת גן. תחרות. בסדר, בסדר. אנחנו יותר טובים, אבל נראה לי אולי עכשיו אתם יותר טובים, כי אתה שם. יו, אחרי זה אתה חייב להראות לי סרטון. אני אראה. יש. אוקיי, אז אני אסתכל רגע, יש לי פה איזה דף עניינים, יאללה, חשבו שאני לא אחראי. טוב, אז בוא נדבר רגע על הפוסט. בטח מדברים לך מלא אנשים על זה. איך זה מרגיש מכלום, שכאילו, מה זה כלום? מזה שפתאום אתה כאילו מסתובב בחצר הגדולה, בהפסקה וזה, ואתה כזה עם דניאל והחברים ויואב, נכון? נכון.
נכון. וחברים, פתאום אתה כאילו מקבל מלא פניות, מלא ילדים כזה, היי, סליחה, סליחה, כזה. זה מוזר, זה מן הסתם שונה ממה שהיית ראי, אבל זה כיף. זה כיף? אתה נהנה מזה? כן. יופי. ואיך נגיד, אתה מקבל נגיד פניות מילדים אחרים שכותבים לך ברשתות וזה? כן, המון המון כתבו לי באינסטגרם. כן. גם כאלה שגם בארון ואין להם את האומץ להגיד. וגם כאלה שרוצו לשבח אותי ולחזק אותי. כל הכבוד. ואתה, אני כאילו שואל את זה, אבל אתה כזה בשלב שאתה כזה רוצה חבר? אני לא יודע את האמת. אני מבין אותך. ברור, זה הכי התחלה וזה מרגש, ואיזה גאון אתה שאתה מגיע ל... לי גם היה... וואי, תקשיב, אני מרגיש שאני כאילו מדבר עם זה, ואני מרגיש שאני כאילו באיזה מראה שחורה, אתם לא מבינים בכלל, כי אתה עונה תשובות ואני יודע מה אתה הולך לענות. כשאני הייתי בגילך, אז גם יצאתי מהארון באותו גיל, ואני סיפרתי את זה לחברות, ואז לאמא שלי ולאבא שלי, ברוך השם, באמת, אמא שלי קיבלה את זה ממש טוב, אמרה לי שהיא יודעת. אמרה לי שכולם... גם אמא שלי. גם אמא שלך אמרה לך? כן. אמרה לי שכולם בגן רקדו ככה, ואתה ככה. אני הבנתי לבד. וכשסיפרתי לאבא שלי, הוא גם אמר לי כזה, אני עוד לא מכיר את זה, זה נורא שונה לי ממני, אבל אני כאילו תומך ואני אעשה איתך, כי אני תומך בך ואני אוהב אותך. לא עלית אומץ לעשות פוסט, ואתה העלית פוסט. ואני ראיתי את זה, וכשראיתי את זה, נורא התרגשתי. אני זוכר שגם תייגת אותי, שכאילו שלחת לי את זה בהודעה. נכון. ובכלל זה ריגש אותי, כי אמרתי, יואו, כאילו, אם הוא מסתכל ואומר שאני יכול לשתף את הפוסט לו, זה מרגיש לי כמו סגירת מגע מבחינתי, ונורא התרגשתי. כמובן שישר כאילו דיברתי איתך, ואני... איך היה לך את האומץ לכתוב את הפוסט הזה? מאיפה זה בא? אני רוצה לדעת את הרגע שלפני. למה כתבת את הפוסט? מה קרה כאילו? לפני שכתבתי את הפוסט, כאילו, יצאתי מנקודת הנחה שכנראה שיש עוד ילדים כמוני, שאולי מפחדים לספר, או יודעים שהורים שלהם לא יקבלו את זה, אז... או שיש ילדים שגם חוו את מה שאני חוויתי, ומפחדים לשתף ולספר, אז אמרתי, אם אני לא אספר את זה, כל הכבוד, אין מה להפסיד. נכון. יואו. אוקיי. הופתעת כאילו מהחשיפה ומזה שכאילו אנשים פתאום ממש ראו את זה? מאוד, מאוד הופתעתי. לא ציפיתי בחיים. אני ראיתי סרטון של ספיר ברמן מדברת איתך. אני גם ראיתי. אמרתי, וואו! כן. וואו! זה מטורף, זה כאילו הגיע מ-0 ל-100, ותראה כמה האהבה היא גדולה כשהיא אותנטית ושהיא באה מהלב. כן. אנשים יכולים לדבר, אבל כשאתם לא אומרים את האמת שלכם, אז חבל, כאילו. חשוב להגיד מה שאתם מרגישים, זה נורא, נורא, נורא חשוב, בכל דבר. במיוחד בדברים האלו, שהם הכי ברור שמי, הם הכי נורמטיביים ורגילים, ומי שאומר לא, אז יש לו בעיות. אז רגע, יש לי שאלה. כשנגיד, זה יצא, ההורים, כאילו, המורים שלך ידעו, וההורים של חברים ידעו שאתה מחוץ לארון, שזה הפוסט גילה? האמת שביום שבו פרסמתי את הפוסט, אז המחנכת שהתקשרה עליי, והיא כאילו הייתה כזה, וואו, באמת? ובכיתה הקודמת שלה גם הרבה, גם היו כמה תלמידים שיצאו מהארון. וואו, בגבעתיים? גבעתיים על המפה חיים. נכון. וואו. אימא'לה, טוב, אני אוהבת רמת גן, אין על רמת גיי, כן? אחלה עיר, אבל גבעת גיי גם, בסדר. נכון. אז יש לי כמה שאלות. אז אתה בעצם, מתי אתה הבנת שאתה גיי? זה שאלה, אתה הבנת שאתה גיי. ואתה חשבת כאילו, פתאום הרגשת שמשהו בך הוא מיוחד. כן, אני הבנתי את זה ממש כמה חודשים לפני שיצאתי מהארון. זה אמיץ לעשות את זה נורא קרוב לרגע שאתה מבין את זה. אני חושב שכאילו, שמרתי את זה כמה חודשים, אבל באיזשהו שלב פשוט כאילו לא יכולתי לשמור את זה יותר, והייתי חייב לספר. אני מבין אותך. כן. גם אתה, מה שאתה יגיד זה שזה גם למה זה הקבילי, כי כשאני יצאתי מהארון זה היה בכיתה ח', אתה בזין או בח'? אני בכיתה ז'. אוקיי, אז יצאתי מהארון בסוף זין, סליחה, תחילת ח', ובדיוק לקראת החופש הגדול, וכי היה לי הרגשה שאמרתי, אני עוד מעט נכנס לבליך, כאילו אתה תיכנס לשבץ, קלעי, וואטאבר, מה שתבחר תעשה. תלמיילין. ידעתי שתגיד. עוד מעט תיכנס בעזרת השם לתלמה, או לכל בית ספר שהוא, מה שתעשה אתה תהיה תותח. אני נגיד לא התקבלתי לבית ספר הזה. הכל טוב. ובסוף, אתה רוצה להרגיש שלם. אתה רוצה ללכת בדרך הזאת ולא להרגיש שאתה כאילו מסתיר משהו, וזה נורא נורא חשוב. אז אני מבין אותך, וזה נורא חכם לעשות את זה ככה, וזה נורא יפה. ואני אומר לך שאומנם תשמור על עצמך, כי יקרו מקרים,
ותהיה מוכן, כי אתה אמיץ ואתה ילד חכם ואתה נבון, יקרו מקרים ותשמור על זה, אבל תדע שזאת ההחלטה הנכונה במאה אחוז, בגלל שאתה הולך, לא משנה לאן אתה הולך, ואתה הולך חשוף עם האמת שלך. וזה כל כך כואב ללכת לא עם האמת הזאת. נכון. ואני אדבר איתך משהו קצת כן קשוח. כן דיברת שם באמת על דברים שהיו לא פשוטים. נכון. על אלימות פיזית ודברים כאלה. ובאמת ידעת איך אתה הרגשת אחרי שזה קרה. האם ישר הבנת שזה משהו שהוא לא בסדר? האם הרגשת הלם? האם סיפרת ישר לאמא? אמא שלי שמעה זה רק מהפוסט. כי לא יודע אם יכלתי להגיע את זה. באמת שהייתי קצת בעלם, אבל די ריחמתי ילדים שעשו את זה. זה אומר שמשהו לא בסדר אצלם. נכון. אני ממש ממש מבין אותך. יותר ממה שאתה מדמיין. וזה באמת לא בסדר אצלם, ואני יכולה להגיד לך שקרה לי מקרה דומה, ואחרי משהו כמו 7 שנים פגשתי את הבן אדם שעשה את זה ברחוב. באמת? כן. ופניתי אליו, ביקשתי לתת לו חיבוק. והבנתי שבסוף היה לי נורא נורא כעס על זה, ואתה נורא חכם ואינטליגנט שהבנת שזה באמת כאילו לא קשור. כי זה אנשים שבאמת יש להם איזה חוסר הבנה, חוסר בעצמם בפנים, מוצאים אותו החוצה באלימות, וזה כל כך לא שווה את זה. נכון. ואתה תראה כמה הדבר הזה, כבר עכשיו, על כמה זה יבנה אותך משנה לשנה, וכמה זה יהיה ביתם הנקודה שאתה תחזור אליה, שתבין כמה אתה חזק. תודה. באמת. טוב. אז העובדה שיצאת מהארון משנה משהו ביום יום שלך? אני מניח שכרגע. כן, עכשיו ברור. אבל אני באמת שואל, כאילו זה באמת משנה משהו בזה שיצאת מהארון? אתה מרגיש איזשהו שוני? אתה מרגיש שאתה פתאום בצבע אחר? אבל אני שואל. לא, אני חושב שלא. ואתה מרגיש שמשהו באופי, שלך פתאום מתווסף לך משהו? אני לא, לא, לא יודע. בדיוק. כן, גם תשמע, זה רק אתה בדיוק בהתחלה הזאת של, של הרגע. אני יכולה להגיד לך שאני מרגיש שכשאני יצאתי מהארון משהו בי נורא השתחרר, עדיין הכל היה נשאר, ושום דבר ביום יום לא משתנה הלכות. זה אותו דבר לכל דבר, אבל כן משהו בך משתחרר, כי אתה נותן לעצמך יותר לפעמים לעוף. ויותר להתנסות, ויותר להרגיש. אני יכולה להגיד לך שנגיד, גם אני לפני שהוצאתי את המוזיקה, אז כתבתי שירים מבן לבת. ולא הוצאתי אותם, כי הרגשתי שמשהו בי אמר שזה לא הנכון. וישבתי עם ליבי רן, אתה מכיר את ליבי רן? כן. איזה חמוד. נכון. איזה מושלם. נכון. אין על ליבי רן. נכון. וישבתי איתו, אמר לי, שחר, אבל שלחת לי, כי יובי רן הוא כותב איתי את השירים, והוא אמר לי, שחר, שלחת לי גם שירים מבן לבת, ואני כאילו לא, אני לא מבין למה. אמרתי, כי אני לא יודע, אני קצת מפחד שאנשים לא יכילו את זה ולא יקבלו את זה. ואז הבנתי איתו, בזכותו וגם בזכות בורא עולם, שבאמת, אתה יודע, זה, יש לנו את אפשרות להגיד את האמת שלנו, וזה לא שווה לשקר. אם עכשיו יאהבו את זה פחות אנשים, זה פחות מעניין אותי מאשר שאנשים שאוהבו את זה, ישמעו את הקול הזה ויבינו שזה קול אמיתי. נכון. אז בוא נשאל אותך עוד כמה שאלות. הרגשת שינוי, נגיד עם הלהקה? פתאום כזה, להקה, איך הם הגיבו? ממש התרגשו בשבילי וסמכו והיו כזה, מה באמת? יש ילד הומו בלהקה, הוא בכיתה ט' נראה לי. אז כן כבר היה את הניסיון, כי יש כבר מישהו, אבל הם התרגשו והיו כזה, מה באמת? ממתי? חמוד שלי, אוי, זה כיף. זה כיף ממש. נכון. וזה כיף שהם תומכים. ותזכור נגיד שמי שלא תומך, זה ממש ממש לא קשור אליך, וזה לא קשור אלינו, וזה חוסר ביטחון והרגשה לא טובה שיש להם בפנים, וזה לא עלינו. זה לא שלנו בשום צורה. גם אתה משחק כדורגל. נכון. והם גם תמכו. כן. יופי. חשוב. נכון. איזה קבוצה אתה אוהד? מכבי חיפה. אני מכבי תל אביב, אל תסתכסך איתי. אין מה להגיד. בסדר, אני שער 11, נדבר על זה. אתה אוהב לצפות בסדרות עם תוכן להט"בי? יצא לך? כן. אני הופתעתי, אתה יודע? כי אני פחדתי לדבר ולשתף. גם פחדתי שאני לא אקבל תפקידים. שם מצחיק. אבל פחדתי שילדים, בגלל שאני הומו, לא יראו אותי כסטרייט בסדרות. וזה הפתיע אותי כמה טעיתי. וכמה פתחו לי את הדלת, במיוחד בערוץ הזה ספציפית.
פתחו לי את הדלת, וזה לא נגע, וזה לא הזיז, וזה יפה, כי בסוף זה רק מיניות, וזה חלק מתוך מסע שלם שאנחנו עוברים, זה כמו לאהוב כדורגל, או לאהוב ריקוד, או לאהוב פוטבול. מי אוהב פוטבול בישראל? ומי שכן, יופי, לא. איזה כיף. אז בקיצור זה זה, זה הכי כיף, וזה הכי גנרי, וזה הכי היום-יום שלנו. יש איזה משהו שאתה רוצה למסור, להגיד לילדים ולילדות ולנוער, אפילו למבוגרים או להורים שצופים בזה? לילדים או ילדות שמפחדים לצאת מהארון. תזכרו שאם אתם אומרים את זה למישהו, ויוצאים מהארון לפני מישהו והוא לא מקבל את זה, זאת אומרת שככה או ככה בסוף הוא לא ממשיך אתכם. בדרך כלל אומר שהוא לא חובר אמיתי, הוא לא אדם אמיתי שבאמת אכפת לו מכם. נכון. מה היית רוצה להגיד לאימא או לאבא שהילד שלהם יוצא מהארון בפניהם? סתם, תחשוב, באיזה משפט היית רוצה לשמוע? כאילו, בטח אני מניח ששמעת כי אימא שלך סופר מושלמת ואני מאוהב בה קצת. כן, אבל איזה משפט נגיד אתה חושב שהכי נכון? מה המשפט שאימא שלך אמרה שממש עשה לך טוב? שהם קלים אותי כמו שאני וכאילו, שאוהבו אותי בכל מצב. נכון, לגמרי. תאהבו את כולם, את כולן, תשתפו, תהיו שם. גם עכשיו בחודש הגאווה, אבל בכל החודשים. כל השנה הזאת אנחנו חווים את הדבר הזה, תהיו איתנו. אנחנו אוהבים אתכם, אתכן, ומי שרואה את זה והוא בארון, אנחנו פה, אנחנו זמינים. נכון. דברו איתנו. ומי שחווה את זה ורואה את זה, שהוא כבר לא בארון, איזה כיף, תחגגו את מי שאתם ואתן. חיים שלי, היה לי כיף, אתה מושלם, אתה מדהים. תודה רבה גם אתה. ובוא נעשה משחק קצר, בוא נגיד לצופים משהו ביחד, נעשה משפט. אוקיי. כל... כל... מי? מי? שצופה. שצופה. עכשיו. עכשיו. אנחנו. אנחנו. אוהבים. אוהבים. אתכם. אתכם. ואתכן. ואתכן. חודש. חודש. גאווה. גאווה. לא. לא. אומרים. אומרים. גאווה. גאווה. שמח. שמח. נשיקות!